שיבא, תל השומר, אני עומד להיכנס לקבוצה טיפולית ואחריה לטיפול פרטני. בידי פסיכולוגית, הפסיכולוגית שלי. ואני יודע שאני אהיה שטוף בפרובוקציות ומניפולציות. שאמורות רק להזיק לי. ואני הולך לשם. אני הולך לקבל טיפול בפוסט טראומה שנגרמה לי בשירות הצבאי. ואני אהיה שטוף במניפולציות חולניות. כבר למעלה משמונה שנים. זה מה שאני עושה פעם בשבוע. בימי חמישי. מניפולציות חולניות שלא משאירות לי שום סיכוי.